התקנה של הרכבת. בפעם הבאה אנחנו נתכנן בפסים של הרכבת, אף רכבת לא תנוע. אנחנו רוצים אוטובוסים, ואנחנו רוצים לטובתנו ולא לטובת רפורמות של סיטי פס ולא לחברת אגד. אנחנו רוצים שירות, אנחנו נותנים להם שירות, הם לא לנו. מחכים לרכבת לפעמים 32 דקות, יש תקלות, אני צריכה לחכות איתם 24, גשם, שמש, עם סלים, לא בא בחשבון. אוטובוסים, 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 אוטובוסים. למה הוא לא הוריד? 21, לא 9, הכיסא שלו נוח מדי. אנחנו לא נבחר בו. מי יבחר בו? לא נבחר בו. זה קרה בשכונת פורמה, וביקשו לנו חיסון מקו 7 כדי להגן על השירות. אני צריכה לנסוע לכיוון הממשלה בישראל. חברים, יש עוד כמה עניינים שהרכבת הזאת לא מתחשבת בהם. שימו לב, אחרי חצות יש עדיין אוטובוסים מאזור קריית יובל שמסיעים אתכם לכיוון מרכז העיר. זורקים אתכם באזור שנקרא הר הרצל, ושם תסתדרו לבד כי רכבת כבר אין. תלכו ברגל, מוניות. היחידים שנראה לי שנהנים מהרכבת זה המוניות הפרטיות, המוניות ספיישל, כי אנחנו משלמים הרבה יותר עכשיו בשביל להגיע ממקום למקום. דורש צדק לנוסעים.